ליצן שלי. כתבה ריקי זקן. הליצן שלי שמח. הליצן שלי קופץ. יש לו אף אדום וכובע נוצץ. הוא מקפץ, מסובב רעשנים ושורק. ליצן לי צוחק. חולצה לא צהובה, עם משולשים, ומכנסיים לא כחולים, עם עיגולים. הליצן שלי שמח, קופץ גבוה, מתגלגל. הליצן שלי צוהל. מי שרואה אותו, שר, עם ליצן מאושר. שר לו, שר, ליצן מאושר. הליצן שלי, מתוך שרוול, מוציא פרח, מאחל לכולם חג פורים, שמח.